I'm extremely secular, but I think that understanding the other side or views that are different than mine is very important. And what are you drinking tonight? Beer, lots of it. אני חושב שזה ערב חשוב מאוד. עכשיו, דווקא בתקופה הזאת שיש הרבה מתחים בין אוכלוסייה לאוכלוסייה, במיוחד לאוכלוסייה החרדית, חשוב שנכיר אחד את השני. אני חושב שרוב אלה שיושבים פה לא היו רוצים חרדים שיגורו איתם. כמו שלא נוח לי שמסתובבים או שחילונים גרים זאת אומרת איתי. אנחנו בפחד. החברה החרדית היא מאוימת מאוד. מאוימת מהסרטי קולנוע. היא מאוימת מפרסומות ברחוב. נגיד משפט בוטה, כמה שהרחוב יותר מתפשט, החומות שלנו יהיו יותר גבוהות. מה אני שותה? בירה, בטח. אז בספר ויקרא כתוב, ואת זכר לא תשכב משכבי אישה, תועבה היא, ואיש אשר ישכב את זכר משכבי אישה, תועבה, עשו שניהם מות יומתו ודמיהם באו. האיסור בתורה הוא על יחסי מין אנליים בלבד, כפי שמפרש רש"י, כמכניס מכחול בשפופרת. ואז נשאלת השאלה, איך הומו דתי מתמודד בחיים שלו, שהוא מתמודד בפעם הראשונה שהוא מבין שהוא נמשך לבנים, וקורא את הפסוקים האלו בתורה. אסור משכב זכר. אז אם אסור, אתה לא יכול להיות דתי ולהיות נגד האיסור הזה. אני לא הבנתי, הוא מסובב, הוא מספר כל מיני סיפורים והוא לא נוגע בעיקר. 5 years ago, when I opened HOD, our organization, I knew that there are a lot of Orthodox and ultra-Orthodox gays in the world, and especially, of course, in Israel, and they need someone to talk. 5 years later, when I know that I spoke or written with more than 6,000, it's every conversation that you have with a person and you know that you help him to have a better life as a Jew, as a person, I think this is a holy moment. מאוד חשוב שהסטודנטים שלנו ייחשפו גם לקהלים שהם קצת שונים, ומי כמונו נקדם את איך קוראים לזה? פיוס בעם ישראל.